אותו פורטל יוצא לגשר, חוצה את כל עמק יתלה, ומגיע לאזור רבות ירושלים שם מתחת ל... לא, לא מתחת לבשרת, מתחת ל... גבעת שאול, באזור גבעת שאול. משם נכנסת מנהרה נוספת של 3.5 קילומטר, שיש בפנים גם תחנת רכבת, שבנייני אומה בירושלים. עכשיו, האבסורד בכל הסיפור, ונהייתי קצת מעורב, מכרתי פה מכונות למנהור וכל מיני כאלה. האבסורד בסיפור הזה, שאם אתם מכירים, יש הרי גשר מאוד ארוך שחוצה באזור מודיעין שם, מעל הוואדי הזה. הגשר הוא שלב א', קטע א'. יצאו למכרז, עשו את קטע ג', ורק אחרי שגמרו את מכרז קטע ג', התחילו את מכרז של קטע ב', שזה הקטע שמחבר את הגשר. אנחנו נראה עוד מעט בהמשך מפעל של מלא מלא אלמנטים, את המנהרות האלה חופרים עם TBM, במכונה שבצד אחד שלה יש... ועושים את הקלונצאות. עושים קשת של זה של עוגנים. עליהם אחרי זה תולים. זה מחזיקים את האלמנטים ועושים את המנהרה. אותו דבר עצמה גם בציר רבוצינציה. אותו עיקרון. תהיו אותו שיטה עכשיו. המנהרה אתה בסוף מקבל מעין חצי קשת ו... מפגרת רגע, ואיך המפלט של הצוות בסוף כל יום עבודה? פשוט יוצא אחורנית? שתבין, עוד פעם, המכונה בצד אחד יש לה מקדח, אוקיי? אחרי המקדח רצים המקדחים האלה שעושים את התמיכה של המנהרה. יש להם קרוניות של זה שהם עושים עליהם מכונה, אין בעיה. באמת בלי מודל. אין לך איך להרים אותם. כן, אמא. אוקיי, רוצה את אותה מכונה, מה אתה רוצה את המכונה? חופר אותה עליה. קסטום מייד. היא יוצרת לפי הגודל של המנהרה שאתה רוצה. לא כלכלי לפרק אותה ולמכור אותה? אתה יודע, הישראלים נמכרו אותה בסוף לברזל, אבל... לא, אבל אני, אתה יודע, אף פעם לא חופרים רק מנהרה אחת, ויש איזשהו סטנדרט של מנהרה. אין סטנדרט, כל הכסף של הקטר של המנהרה עוד לא עושה 1.6. לא. מנהרה הבאה צריכה להיות, לא יודע מה, 12.8. אז אולי כלכלי יותר להתפשר על... שנייה, אולי אתה רוצה אותו... אתה יכול להתפשר איזשהו טווח של גודל של מנהרה ולהשתמש עוד פעם באותה...
ехал, только 11. Ты хочешь в третьем Башкелоне, я тебе покажу одно место, где можно тренироваться, недалеко отъезжая. Ты знаешь, где Ира Яин? Там, где тренироваться, там, где Ира Яин, знаешь? Я тебе покажу, там классное место. И мотороцикл в Бактанале, там Энгеля, взор Абайта. Thank you.
אתם עולים את זה? לא,